שלום לכם, ילדים מתוקים, מה שלומכם? איך אתם מבלים? אני מקווה שהזמן עובר בכיף, בטוב, שאתם מפעילים את עצמכם, שאתם שומרים לכם על איזושהי שגרה יומית, ולא מול המסכים כל הזמן. תבלו, תצאו קצת, כמובן לא בקבוצות גדולות, אבל תוציאו אנרגיה, והכי חשוב, תהיו עם המשפחה שלכם ברגעים האלה. היום אני רוצה שתעבדו עם אביזר פשוט שבטח יש לכם בבית, זה בלון. תנפחו את הבלון גדול גדול ותבצעו איתו המון משימות. אז המשימה הראשונה, נכון תותי, המשימה הראשונה היא לטפוח על הבלון, לנסות להשאיר אותו כמה שיותר זמן באוויר. אתם יכולים לעשות את זה עם איבר מסוים, עם כפות הידיים, החלק הפנימי של כפות הידיים, כף היד, עם גב כף היד, עם הכתף. אתם יכולים רק עם הראש לנסות להקפיץ כמה שיותר את הבלון עם הראש עד שהוא נופל. לעשות תחרות ביניכם עם האחים הגדולים, הקטנים, עם ההורים. כל מה שאתם צריכים זה מרחב בתוך הבית, בלון, לשים לכם איזשהו שיר מוזיקה נחמד, וזהו. איזה שיר? מה זה השיר הזה? מה עוד? זהו, זה ככה התרגיל היומי. תאום של היד, של העין, של כל הגוף, ולתזמן עם האביזר הזה. אז שיהיה לכם המון בהצלחה, ואתם גם מוזמנים לשלוח סרטונים של עצמכם, מבצעים את המשימה. אתם יכולים להוסיף תרגיל כוח כלשהו, יחד עם הבלון, לזרוק, לעשות עמידה שכיבת צמיחה ולנסות לתפוס אותו, לזרוק, לנסות לתפוס באוויר, לקפוץ, כל דבר. אז בהצלחה.